איפה החבר הדפוק שלך? מה אתה רוצה? איפה אינדל? לא יודעת איפה הוא? לא. קשרי אליו. לא מדברת איתו. קשרי אליו. לא מדברת איתו, אני אומרת לך. תביא את הטלפון. נו! טלפון כבר. בן זונה. טלפון. תביא את הטלפון כבר. סמק, די. מה הסיסמה? מצטיין. ואין, אה? רוצה אם יש לך תפקיד גם עליי? מה הסיסמה? לא שומע. 2002. הופה. איך זה עושה לי את זה לראות את הפרצוף שלך ככה בין הרגליים שלי? הלו. מצאתי את אינדל, הוא ליד הבריכה. 5 דקות אני שם. מה לעשות עם הבחורה? תביא אותה לפה. קום. אחורה. בסדר. אחורה! בסדר. תרגע. בסדר? שם מפה לפני שאני פותח אותה. עזוב אותה שאני דופק רק כדור בראש. עושה. את נעשה אותי, שלומי. תשחרר אותה. בסדר.